עכשיו אנחנו רוצים לדבר האם יש הסתה או אין הסתה במבחני הבגרות אצל הפלסטינים, מה שאנחנו קוראים ערביי יוש, כי אנחנו לא בטוחים שיש פלסטינים. יפה. בסדר. נמצא איתנו אריק אגסי, סמנכ"ל אימפקט סי. נכון מאוד. ושאלתי אותך, לפני שהתחילה התוכנית, מה זה אימפקט סי? תן לי את זה במבטא, באקסנט כזה, אז, תן בראש. אז אימפקט סי זה ראשי תיבות ארוכים מאוד של The Institute for Monitoring Peace and Cultural Tolerance in School Education. זה מכון מחקר שבעצם בוחן ספרי לימוד ותכנים של ספרי לימוד ותכנים חינוכיים. איפה המכון הזה יושב? הוא יושב באוניברסיטה העברית, עם משרד בתל אביב. תורמים חינוך, תורמים בינלאומיים. אוקיי. ואתם עוקבים אחרי מה שקורה ברשות? אנחנו עוקבים אחרי במבחני הבגרות. נכון מאוד. מה מצאתם? אנחנו מצאנו כמה וכמה דברים. 75% ממבחני הבגרות הפלסטינים במדעי הרוח, מצאנו שקיים בהם תוכן כזה או אחר שמקדם הסתה, שנאת ישראל, שנאת יהדות. מה זה הסתה? תגדיר לי. אז אני מגדיר לך כמה דוגמאות. הרבה פעמים מדברים על זכות השיבה, ולפעמים מדברים אצל הפלסטינים כאיזשהו זיכרון קולקטיבי ישן, או איזשהו חזרה שקטה לבתים, ממש לא. מדברים על משהו הרבה יותר גרוע מזה. בבגרות הפלסטינית בלימודי ערבית מלמדים על שיר שנקרא צוואתו של פליט, ובשיר הזה, בעצם כשהולכים לבדוק מה התשובה לשאלה, השיר מדבר על חזרה חמושה אל תוך ישראל של היום, עם נשק ביד, וזה ציטוט, כדי לשחרר את כל פלסטין, כשהמטאפורה לנשק ביד, כתוב את זה חד משמעית, ורואים את זה גם במחקר שלנו, ג'יהאד, מאבק והקרבה, כסמליות לנשק ביד. מדינת ישראל קיימת, או שקוראים לה עדיין הישות הציונית? אז אתה מרים לי להנחתה, בגלל שאחת השאלות בגיאוגרפיה לצורך העניין, ואם אפשר לראות את זה גם אולי במסך עוד שנייה. כן, רגע, מה אנחנו רואים עכשיו במסך? אנחנו כרגע רואים דווקא שאלה במדעים, איך מלמדים את כוח הכבידה של ניוטון אצל הפלסטינים, בעצם מלמדים בשיעור פיזיקה על אבן שיוצאת מהרוגטקה אל כיוון חיילי צה"ל, ושואלים מה הכוח שיוצאת מהאבן אל החיילים. כן, זה ספציפית ניוטון, אבל כשאנחנו מדברים על גיאוגרפיה, למשל, במבחנים של הבגרות הפלסטינית, יש שאלה על אגן נהר הירדן, והמדינות המקיפות אותו, ויש כל מיני אופציות. מן הסתם, ישראל לא אחת האופציות. תשמע, לא ראיתי נהר או נחל או זרם כל כך דק, הם קוראים לזה דפה, גדה, עם גדה כל כך רחבה. זו בדיחה. מה זה הדבר הזה? אז כמו, זה דווקא לא חדש, זה משהו שתמיד היה בספרים. מה שאני רוצה לומר זה שיש הידרדרות מאוד מאוד קשה בספרי הלימוד הפלסטינים החדשים שיצאו ממש לאור לאחרונה, לכל הכיתות, מא' עד י' ב'. במה זה בא לידי ביטוי? בשתי דברים. אחד, הוצאו כל הסכמי השלום עם ישראל שהיו קיימים בספרים מאז אוסלו. הסכם קמפ דיוויד, וואי, אנפוליס, מפת הדרכים, כל זה יצא ונמחק. מה שהוכנס במקום זה הרבה יותר אלמנטים של ג'יהאד, אלימות וקריאה נגד ישראל והיהדות, אפילו בספרי מתמטיקה ומדעים. יש עוד דוגמה שאפשר לראות במסך על חיבור וחיסור במתמטיקה לכיתה ד'. איך מלמדים חיבור וחיסור במתמטיקה? ספירת שהידים, מספר השהידים באינתיפאדה הראשונה הוא X, מספר השהידים באינתיפאדה השנייה הוא Y, כמה שהידים אנחנו מקבלים, מה קרה לתפוחים ואגסים או, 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 או סורות וחדיתים שמקדמים שלום. בהסכם של אוסלו יש עניין שמתייחס לתכנים של החינוך שנמצאת ברשות, או שמותר להם להגיד מה שהם רוצים? יש איזה הסכם על העניין הזה עם ישראל? לא, אין שום הסכם. אין שום הסכם. אבל יש פעילות בינלאומית היום מאוד ענפה, נכון? נגד הסתה בספרים. חד משמעית, הדוח שלנו, שהופץ סביב ספרי הלימוד, לאו דווקא על הבגרויות. לאן הופץ? אנחנו הצגנו אותו באום באוגוסט, והאום בהחלטה תקדימית לראשונה בהיסטוריה, הוציא דוח שגינה את תכני ספרי הלימוד של הפלסטינים החדשים. גם התארחתי פה אצל ליטל שמש סביב הנושא הזה. סנקציות כלכליות כנגד הפלסטינים? האום, כמו שאתם יודעים, זה בעיקר דקלרטיבי. אז הנורווגים הפרלמנט הנורווגי שחזרתי מאוסלו בנובמבר האחרון הצהיר שאם הם לא יוציאו את ההסתה הם יפסיקו את המימון. פדריקה מוגריני, לפני שהיא סיימה את התפקיד שלה בעקבות דוח שהגשנו, נכון, הגשנו את הדוח שלנו גם לצוות שלה, והם הזדעזו מהממצאים, והם הצהירו שהם הולכים לעשות ועדת חקירה מטעמם ולא מטעם משרד החוץ שלה. הישראלי קיבל את הדוח שלכם, הוא עובד איתו ומפיץ אותו למדינות בעולם? משרד החוץ הישראלי, אני מניח, מקבל את הדוח שלנו, הדוח שלנו נמצא... מה זה אתה מניח? האתר שאנחנו עמותה לא ממשלתית... לא, הממשלה, הוא ילמד אותך, לחבר'ה מהשמאל, מנהלים את כל העסק. די, לחבר'ה מהשמאל, די. חבר'ה המשפטנים, נו. אנחנו לא עובדים במשרד החוץ. הם יודעים איך לארגן את כל העסק. אנחנו עובדים במשרד החוץ, הם יודעים שהתכנים שלנו נמצאים, והם גלויים ושקופים לכל הציבור, ואגב,
אנחנו לא מסתכלים רק על הרשות הפלסטינית, אנחנו רואים תוצאות חיוביות ושינויים לטובה בספרים הירדנים, בספרים המצרים, בספרים הטוניסאים, כשהספרים האיראנים והפלסטינים הולכים לכיוון השני. ומה הצפי שלכם לשנה הבאה? אם אתם רואים שאתם מסתכלים בעקומה, האם אתם רואים ירידה או עלייה? מה הגרף אומר? נתת לי תמונה לשנה אחת. אבל אם אני מסתכל לכמה שנים, מה אני רואה? אז ספרי לימוד הפלסטינים, שוב, עברו התהליך של הקצנה. מ-2000 עד 2016 הם היו בגרסה אחת, ומ-2016 עד עכשיו, בשלוש שנים האחרונות, הם הידרדרו מאוד מאוד קשה, ואנחנו פועלים כדי לנסות להחזיר לפחות חלק מהשלום שהיה שם. בעזה זה אותם ספרי לימוד, או שיש בחמאס זה... שאלה מצוינת. בעזה לומדים את אותם ספרי לימוד שהרשות הפלסטינית ומשרד החינוך הפלסטיני מפיקים ברמאללה, והם מקבלים אותם במסעיות דרך המעביר. שנייה, למה זה חשוב העניין של עזה? בגלל שחמאס מקבל את התכנים של הספרים האלה ואין לו שום בעיה איתם. לא ראינו שום קריאה של חמאס שהתכנים של הרש"פ, שאנחנו יכולים לראות אותם גם פה, ככה נראה ספר של פלסטיני של הרש"פ לכיתה ד' במתמטיקה, חמאס מקבל אותם ולא... נשאר כבר מזרח ירושלים. במזרח ירושלים רק בתי ספר פרטיים, קתולים, אונרה וכולי מלמדים את התוכנית הפלסטינית, והשאר מלמדים או תוכנית... אבל שם על ישראל יש סי, בגלל שישראל שולטת בירושלים. לא בבתי ספר, לא בבתי ספר פרטיים ולא בבתי ספר נוצרים. נעמת לנו מאוד, אריק אגסי, נמשיך לעקוב, זה חשוב מאוד. תודה רבה לך. תודה לכם. תודה לך.